האם יצא לכן לפלרטט עם אישה בשביל לעשות את זה? מה הכי מדליק אתכן בגבר? מתי הפעם האחרונה עשית את זה? האם יש מצב כזה שנשים חולמות להתיישב לגבר על הפנים? כל כמה זמן יוצא לכן לרצות את זה? מה מצב הנשים? ברוכים הבאים לסרטון חדש ומטורף כמו תמיד, כמו שאתם אוהבים את החומר הזה, את מה שאני מביא לכם כל שבוע. אתם ממזרים. קיצר, חבר'ה, מה שאנחנו הולכים לבדוק היום זה מתי הן רוצות את זה ומתי הן עשו את זה בפעם האחרונה, וכמובן, האם יש להן חלומות מסתוריים. חבר'ה, אני אוהב אתכם, אז בזמן הפתיח יש לכם את הזמן המלכותי לשים את הלייק המלכותי, כמובן להירשם לערוץ אם עדיין לא עשיתם את זה, לרשום למטה בתגובות איזה משהו נחמד, אם אין לכם את זה אז פשוט תרשמו ISO, או שתרשמו לי מתי עשיתם את זה בפעם האחרונה. חשוב מאוד לדעת דבר כזה. חבר'ה, אוהב אתכם, כמובן חבר מועדון, זה נורא חשוב, אבל אם אתם לא רוצים לעשות את כל זה, פשוט בואו נתחיל בסרטון. בנג. מסובה, מה שמכן? ענבל, מריה. נעים מאוד, פגשתי אתכן כאן, את עומדת עם הגב למצלמה רק, אוקיי. פגשתי אתכן כאן ברוטשילד. מה מעשיכן ברוטשילד? מצבנו בסדר. מעשיכן? יום חמישי היום, אנחנו רוצות לצאת, מחפשות עצמנו. מחפשות עצמנו, אוקיי, אז מצאתם בעצם את האקשן של רוטשילד. אז אני שואל אתכן שאלות לגבי גברים, נשים ומה שביניהם, האם תהיו כנות איתי? ברור. יפה מאוד, אז שאלה ראשונה, מה הכי מדליק אתכן בגבר? אותי מדליק שגבר הוא יותר בוגר, כאילו יותר גדול ממני. 40 פלוס? לא. 60 פלוס? לא. לא? 30 פלוס כזה, מישהו שהוא באמת בחור לעניין, בחור שהוא כבר מוכן לזוגיות שהיא באמת רצינית, לא עכשיו כל המשחקים. לודיאדה. כן. אוקיי, ו? ביטחון עצמי הכי חשוב, וגבר שיודע לפנק, שדואג, שמכבד, הכי חשוב. יצא, קנה למזרטי, הסתדרת. אוקיי, בנות, שאלה כזאת, רגע, בואו, זה התרחקתן לי. אוקיי, אז שאלה הבאה, האם יש מצב כזה שנשים חולמות להתיישב לגבר על הפנים? אומייגאד, מה שאלת עכשיו? תלוי מי ותלוי באיזה סיטואציה. זה כזה להשתיק. זה ברמות. אין לי מושג, אני רק שואל. להשתיק אותו בעיקר. שתוק! פינג! אוקיי, אוקיי, סבבה, שאלה הבאה. האם יצא לכן לפלרטט עם אישה? לא. לא. חבל, תנסו, זה כיף. לא. אני את האמת, אני מאוד מאוד... איך אומרים? זה סטרייטית, כאילו? אוקיי, כן. אולטרה סטרייט. אולטרה אוקיי. סטרייט, כאילו, אני באמת אוהבת את כולם, אבל... אבל את פה. אוקיי, אל תפריע. אוקיי. אוקיי, אז שאלה כזאת. כל כמה זמן יוצא לכן לרצות את זה? לרצות את זה. תלוי מתי, תלוי מי. אם זה בן זוג, אז כל יום, אבל אם זה לא בן זוג, אז מן הסתם ש... לא כל יום. לא כל יום ולא, אולי בכלל לא. אוקיי, ו? אותו דבר, אותה תשובה. הן משתתפות ביחד עם הבן זוג. יש לי פעם. יד ימיני, אני עורכת הדין שלה. היא יד ימין ואת יד שמאל? נכון. עם הבן זוג שלה, אבל... אל תפריד, תגיד לה. אוקיי. אל תפריד. אוקיי, אז שאלה הבאה. מתי פעם אחרונה יצא לכן לעשות את זה? וואי. היא הרבה זמן, היא דיברה על זה היום. 3 שבועות. בדיוק. אני היום נפרדתי מחבר שלי. אז היה לכם אחד לפני הפרידה? לא. לא, לא היה. לא היה, זהו אח שלי, יאללה. אובר. בנות, המון תודה רבה לכם. מי סובו, מה שמכן? לין. אלין. לין. אוקיי. אותה שם, רק עם אלף. אוקיי, הבנתי, ההורים מקורים יותר. אוקיי, שאלה כזאת, מה הכי מדליק אתכן בגבר? וואו, כסף. כסף. הגיוני, זה האמת, אבל כאילו... סטייל. שיהיה בסטייל עם כסף. כן. יפה. זה שלה. זה שלי. שלה. אוקיי, אז שאלה הבאה. האם נשים חולמות להתיישב לגבר על הפנים? תשמע, זו שאלה שקיבלתי הרבה. אני חושבת שגברים חולמים יותר. כן, זה דרך פנטזיה של גברים מאשר של נשים. זה פנטזיה של יותר גברים? כן. וואלה, אני לא חולם על זה, אז אם אתם רוצים, תחלמו אתם. אוקיי. מה, כיסא נוח, מה? כיסא נוח, סך הכל, כן. אוקיי, בנות, שאלה הבאה. האם יצא לכן לפלרטט עם אישה? לא. אני אגיד לך מה, רק מתוך כאילו כוונה של כאילו פרגון. פרגון.
סליחה! אוי, זה אירוע, סורי. כן, אז אוקיי, שאלה הבאה. אוקיי. כל כמה זמן יוצא לכן לרצות את זה? יש שוני בין לרצות את זה לבין לעשות את זה. אני יודע. אתה טוב, אתה יודע. תודה. כאילו, הדרך של השאלות... נראה לי פעם בחודש לפני... פעם בחודש. כן. לפני הזמן הזה. כן. אוקיי, ומה איתה? יש לי חבר, אז... אז כאילו, מה, אם החבר את לא רוצה את זה? כן. כן? אין לי שעון. אין לך שעון. היא אוכלת לי באמצע השעון. הרגע מישהו קנה לנו. איזה חמוד. הוא היה ממש חמוד. אוקיי, שאלה הבאה. מתי פעם אחרונה יצא לכן לעשות את זה? לא הבנתי אליי. לפני שלושה שבועות. שלושה שבועות ו... היום. פאק, היא עקפה אותי, אני אתמול. אני אתמול. טוב, תשמעי, ניצחנו אותך. אני והיא ניצחנו אותך. I know. Let's go. הצוות שלנו מנצח. גם כיף. כן, בטח. Let's go. כולם מקבלים כיף היום. בנות, המון תודה רבה לכן, זה היה מצחיק מאוד. איש מיסיו, במה שמך? יעל. נעים מאוד. פגשתי אותך כאן ברוטשילד. מה עשייך ברוטשילד? באתי לבלות עם חברות שלי. יופי, אז עכשיו שאלה כזאת. האם תעני לי בכנות על יחסים גברים נשים ומה שביניהם? כן. יפה מאוד. אז מה הכי מדליק אותך בגבר? אופי. אופי. אופי, יפה מאוד. אם יש לך אופי טוב, תתחיל איתה. כל האופי טוב או שיש עוד דברים שצריך להיות לו? גובה, חשוב. גובה, חשוב שיהיה גבוה. כן. אוקיי, בסדר גמור. אז שאלה הבאה. האם נשים חולמות על להתיישב לגבר על הפנים? לא. לא, אין כזה חלום. לא, אין חלום כזה. אוקיי, האם יצא לך להתחיל עם אישה? לא. לא, אף פעם לא פלירטת עם אישה? לא. אוקיי, בסדר, שאלה הבאה. כל כמה זמן יוצא לך לחשוב על לעשות את זה? תלוי. תלוי ב? איפה אני נמצאת באותו זמן? בבסיס, בבית. בבסיס זה יוצא? מדי פעם. המפקד. אני המפקדת בעצמי. את המפקדת. אוקיי, בסדר, שאלה הבאה. כן. מתי הפעם האחרונה עשית את זה? לפני הרבה זמן. הרבה זמן? כן. צריך לחדש. תלוי. תלוי באם הוא גבוה ו... ואם הוא גבוה ויש לו אופי טוב. כן, זה חשוב מאוד. חברים, גובה ואופי טוב וניצחתם פה. נשמה, המון תודה רבה לך על דעתך. חברים, הגעתם לאמצע הסרטון. זה הביפס הקטן שלכם. לשים את המלייק המלכותי, כמובן להירשם לערוץ, אם עדיין אתם לא רשומים, להדליק את הפעמון, זה גם חשוב, ולרשום למטה בתגובות. מתי פעם האחרונה שעשיתם את זה? אם אתם לא רוצים לרשום את זה, פשוט תרשמו, היי סובה, אוהב אתכם. בואו נמשיך בסרטון. ביי. שמי סובה, מה שמכן? לורה. מאיה. יפה מאוד, אז בואו תספרו לי, מה אתן עושות פה ברוטשילד? מחפשות עניין. לא. עניין, אז מצאתן, מצאתן, יפה מאוד. יפה מאוד, אז השאלה שלי ככה, מה... לא, לא, אז מה את מחפשת? שותות, אוכלות, נהנות, וזהו. יופי, אוקיי, אז אם מצאת עניין, את לא. אוקיי, אז שאלה כזאת, מה הכי מדליק אתכן בגבר? ביטחון עצמי. ביטחון עצמי, יפה מאוד. וואי, באתי להיות מה זה שטחית עכשיו? נו, תגידי. לא יודעת. מה זה שטחית? בואי... ספרי לנו. תתני. כזה... מבנה גוף, אני יודעת. מבנה גוף. שיהיה גדול וחזק. מה, תגידי, שיהיה שרירי וגדול. יפה. באמת, אני יודע שנשים רוצות את זה, אבל סבבה, את לא צריכה להתבייש בזה. הכל בסדר. לא, כי אמרה ביטחון עצמי, היא באה ממש עם... זה גם חשוב, את יודעת, בסופו של דבר, גבר שרירי יהיה עם ביטחון עצמי, את יודעת, לא יבוא לך עכשיו איזה שכיב כאלה, אני אוריד את העולם בידיים, את יודעת, זה לא יקרה. אוקיי, אז שאלה הבאה, האם נשים חולמות להתיישב לגבר על הפנים? חולמות? לא יודע, זה השאלה. לא, זה לא בגדר חלום. זה לא בגדר חלום. יפה, את טובה בזה. אוקיי, בנות, שאלה הבאה. האם יצא לכן לפלרטט עם בחורה בשביל לעשות את זה? לא, אבל כאילו פלרטטו איתי. בחורות? כן. די. ברור, הייתי ברמנית. בדוק. אוקיי, סבבה, שאלה הבאה. כל כמה זמן יוצא לכן הרצון לעשות את זה? יוצא.
כשיוצא, יוצא. כשיוצא, יוצא. אוקיי, שאלה. רגע, קורה. אוקיי, שאלה הבאה. מתי הפעם האחרונה שעשיתן את זה? מה היה תספר? אני לא רוצה. טוב, אז דלג. אם היה רוצה, אז אפשר. אני לא. בנות, המון תודה רבה לכן. זה סוף השאלון. ניסו במה שמכן. בר. מיקה. איך? בר. בר ומיקה. וואו, נשמה נשרפת בקטע אחר. כאילו, פחות קצת שמש. זה מסוכן, את יודעת? לא, זה בסדר. זה בסדר, איזה חמודה. אוקיי, אז שאלה כזאת. מה אתן עושות פה ברוטשילד? מחפשת חיים. אוקיי, בהצלחה. אכלנו במסעדה. במסעדה, אוקיי. נראה לי יש לכם חיים מספיק. כן. ואם אכלתם במסעדה, כנראה שיש משהו מאחורי זה. אוקיי, בנות, שאלה כזאת. מה הכי מדליק אתכן בגבר? שיניים ישרות וריח טוב. ריח טוב מאיפה? מהכל. מהכל, אוקיי. ו? עיניים בחיוך. עיניים וחיוך, אוקיי, בסדר. שאלה הבאה. האם נשים חולמות על להתיישב לגבר על הפנים? וואלה, לא יצא לי עדיין. לא? לא נראה לי. לא, זה לא החלום שלך. פחות, פחות. אוקיי, בסדר. האם יצא לכן לפלרטט עם אישה בשביל לעשות את זה? לא. לא, אף פעם לא פלרטט עם אישה. לא, לא. אוקיי, ו? לא. אולי יצא? לא. תנסי, אולי יהיה מעניין. אולי. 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 אוקיי, שאלה הבאה. כל כמה זמן אתן חושבות על זה? כשיוצא לעשות את זה, רק כשיוצא. ביום יום? כן. ביום יום. אתן נוסעות כזה באוטובוס. אין נחמד. כן, בול, בול. זה הטיור. בטיסה. יש לכם מטוס פרטי? בטח. הולכות למסעדות ברוטשילד, באמת. אוקיי, שאלה הבאה. מתי הפעם האחרונה שעשיתן את זה? חודש. חודש, ו? שנה. יומיים, ניצחתי. אני לא עושה פוזות באמת, אני רק... לא עושה פוזות. לא עושה פוזות. אוקיי, בנות, המון תודה רבה לכן, זה היה נחמד מאוד. כמה זה קטן מדי? 4 סנטימטר. 4. ולך כמה? אני מתמצא עם 9 זה... 9 זה על הגבול, אבל עדיין בסדר, לא, באמת רציני. כן, 9. ומאיפה אתה בארץ? ראשון לציון מערב. בן כמה אתה? אני בן 19. ואחותך? אחותי 28. והקטנה? הקטנה, אין קטנה, אני... על מי אתה עובד? אין קטנה, אין קטנה. ודוד שלך? דוד שלי, זה אפשר לראות אותו בסרטונים. סרטונים, לא... היי, לאן הלכת? מראיין, בוא, תחזור. טוב, זהו, הלך, זהו, קאט. שמי סובה, מה שמכן? אני רונית, ברפאלית. גיל. מה? ברפאלי, וואו, אוקיי, שאלה כזאת, מה אתם עשיתם ברוטשילד? באנו לבלות. באנו קצת לבלות. לבלות. את חיי הנישואין של חברה שלנו, שתכף מתחתנת. מזל טוב לה, מזל טוב. מזל נורא. חבר'ה, מזל טוב בצ'אט. בקרובת של כולנו. אמן. אמן. חוץ ממני, חוץ ממני. טיפול רבון. כן, חוץ ממני, טוב. יאללה, בקרובת שלך חיים. אני גייס. אז לא מתנגדת, לא לשאול, מה? אוקיי, אולי מתי שאול, יאשרו את עמי ישראל. אמן, אמן, יחד. מה שקורה? אוקיי, שאלה כזאת. מה שאולי? מה פותחים בגיבר? וואו! הסקל, האינטליגנטיות, היד הגברית. מכבד. היד. מכבד, נאמן. היד הכי יפה בארץ. שיהיה לו יד גדולה. יד גדולה, לחבק אותה, ללדף אותה, לישון איתה בלילה. רופי, רופי. זה הכי חשוב. קונה הכל. אוקיי, שאלה הבאה. האם נשים חולמות להתיישב לגבר על הפנים? לא. מה? לא. אני חושבת, אתה צריך לשאול את הבנים אם רוצים להתיישב לבנות, להתיישב לבנות? אוקיי, אני... אוקיי, שאלה הבאה. רגע, אוקיי. אוקיי, אז שאלה כזאת. האם יצא לכן לפלרטט עם בחורה בשביל לעשות את זה? אוי ואבוי. תגיד לי, אתה נורמלי? אני שואל. לא. לא? לא, פשוט לא. לא, פשוט במנומס אוהבים לי. אני אוהבת את יקיר. יקיר אוהבים אותך. אוהבים אותך. נו, מאור ויקיר אוהבים אתכם. אוקיי, שאלה הבאה. נקסט. כל כמה זמן יוצא לכם לחשוב על זה? על מה? על מה, בדיוק? על... מלא, כל היום. כל היום. כל היום. זכני בוקר, צהריים, ערב, כל היום. יקיר, כל הכבוד על העבודה.
על מה? סבא, מה שכן? רוביין. וואלי. נעים מאוד, פגשתי אותך מפה ורוטשילד. מה מה עשית כן ורוטשילד? מפה תימדון. תימדון, הרבה אלכוהול? כן. Let's go, אוקיי, אוקיי, אז אתן יודעות מה אתן רוצות, אז דענו לי על דברים נשים ומה שביניהם ובכנות. האם תסכים עם כנות? נעד. אוקיי, בסדר, אז בואו תגידו לי ככה. מה הכי מדליק אתכם בגבר? הצלחה. שהיא מוצלח, גברות. כן. אוקיי, ו... מספר, אני אתגעת. גאילו, גאילו, אני אתגעת באיזה מאה במצחיים, אז כזה, וואו, בוא נעדן. איזה פנון ומסטיאט וכן. אוקיי, זה הטייפ שלך, ו... ולפחות זה... אז פחות זה, אז נעד, כן. לא שפן. אוקיי. אז מה, יש לנו את הטעם שלך? אני יודע, עושה לי את קריזמה, חוש הומור. כן. יפה, זה חזק מאוד. אוקיי, אז בואו תגידו לי ככה. האם נשים חולמות על זה שלהתיישב לגבר על הפנים? לא. לא, אין חולם כזה. אוקיי, האם יצא לכן לפלרטט עם בחורה בשביל לעשות את לא. האם פלירטטת? האם פלירטטת פעם? בשביל לעשות את זה איתה? כן. לא. לא? אוקיי, בסדר. כל כמה זמן יוצא לכן לחשוב על זה? מה זה? על זה. לא, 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 לא על בקורות. על זה. על ממש זה. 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 וואלה, בעצור התקופות. אצלי זה כבר כמה ימים. בעונת הקיץ כזה, בעונת המעבר, או מה? אוקיי. אני תימני, אבל זה לא שאני אוקיי, דם חם, דם חם. אנחנו אנשים שאוהבים חום ואהבה. אוקיי, אז שאלה הבאה. מתי פעם אחרונה יצא לפין להקות אצלי? וואו, 1980. וואו, מה אתה רוצה לומר? אז 1900, נה? לא, לא, לא. לא, 2000? אני אגב. אוקיי, אולי בינתיים יש לנו... שבועיים. לפני שבועיים, יפה מאוד, ו... יום שישי, אבל אני אגבתי אותן, אני אתמול, כן, אז כאילו, אני ניצחתי פה. עדתי אמונה באמת, ואני נבאספיק עכשיו, ואני נבאספיק ועד כך זה... לא, יש לו תשארות, זה משתוק. חברים, אז הגעתם לסוף הסרטון, זה כל כך מטורף שצפיתם בהכל, אני שמח מאוד, אני מקווה שלמדתם מתי הן הכי רוצות את זה, מתי הפעם האחרונה שהן עשו את זה. אני, כמובן, ממליץ לכם לשים את הלייק המלכותי שלכם, להירשם לערוץ, אם עדיין לא עשיתם את זה, להדליק את הפעמון, לרשום למטה בתגובות, מתי הפעם האחרונה שאתם עשיתם את זה, או שפשוט תרשמו אי סובה. אוהב אתכם, כמובן, כמו כל יום חמישי, אני איתכם, בשעה 8, סרטון חדש. נתראה בסרטון הבא.